רוצים ללמוד אבטחת מידע וסייבר? הגעתם למקום הנכון. נעים מאוד, שמי אריאל, ואני אהיה המדריך שלכם בקורס הקרוב. אז בעבור מי המדריך הזה מיועד? אז למעשה, כמו כל הסרטונים של בינה, גם הקורס הזה יעבור בעברית, בחינם, וללא צורך בידע קודם. לכן, זה לא משנה מהי רמת הידע שלכם, או בין אם אתם תלמידים בבית הספר, סטודנטים, חיילים משוחררים וכדומה, הקורס הזה הולך להיות מיועד לכלל הקהילה, וכולם יכולים להפיק ממנו ערך רב. אז על מה אנחנו הולכים לדבר וללמוד? אנחנו הולכים ללמוד על חושות אבטחה, על קריפטוגרפיה, על הצפנות, על פונקציית אש, על כלי הגנה, כלי התקפה, ועל עוד שלל נושאים שונים ומגוונים שהולכים להרחיב בצורה משמעותית את רמת הידע שלכם והולכים לתת לכם ערך רב. כאמור, גם אם יש כאן נושאים מסוימים שאין לכם מושג עדיין מה זה אומר, זה ממש בסדר. אנחנו הולכים ללמוד ולהסביר על כולם. מעולה. אם נשארתם עד לפה, ברוכים הבאים לשיעור הראשון שלכם בקורס. מה זה אומר בכלל אבטחת מידע? השאלה הבסיסית והחשובה ביותר. אז הבאתי לנו כאן פסקה קצרה שתעזור לנו להבין בצורה כללית, ולאחר מכן אנחנו גם הולכים לעבור ביחד על דוגמה מעט יותר פרקטית. Cybersecurity is the practice of protecting systems, networks, and programs from digital attacks. These cyber attacks are usually aimed at accessing, changing, or destroying sensitive information. אז בואו ניקח דוגמה קלאסית, ותנסו אפילו לחשוב על הבנק שלכם, אוקיי? הבנק שלכם מכין מידע רגיש וכסף. לא רק שלכם, של עוד לקוחות רבים, נכון? כתוצאה מכך, יש האקרים שינסו לגנוב את אותו המידע, ונסו אפילו לגנוב את הכסף שנמצא שם. למעשה האקרים מתמחים במציאת פרצות אבטחה במערכות מחשבים ורשתות, ומנצלים את אותם פרצות כדי להשיג גישה למידע רגיש, לבצע התקפות כופר, לשנות נתונים, ואפילו לשבש פעילות של מערכות קריטיות. אוקיי? אז נניח שאותו האקר ממש הצליח לעשות את זה, וכתוצאה מכך הוא הצליח לגנוב כסף, ואפילו לגרום לכך שהבנק יצא מכלל פעילות. כרגע לקוחות שרוצים לבצע הפקדה של מזומן, לבצע משיכות, לבצע עסקאות, פשוט לא מסוגלים, כי אותו האקר הצליח ממש להשמיד את כל התשתיות, את כל המערכות. אוקיי? תנסו לחשוב, האם אתם הייתם רוצים ומוכנים להיות לקוחות של בנק, שאתם יודעים שהמערכות שלו לא מאובטחות, שיש האקרים שיכולים ממש בכל רגע לגנוב את הכסף שלכם? כמובן שלא, נכון? לכן כל בנק, ובאופן כללי כל ארגון שמכבד את עצמו, מכין מחלקה של אנשי הגנה. אותם אנשי הגנה אמורים לנקוט בשלל פעולות שיסייעו משמעותית להעלות את רמת ההגנה של אותו ארגון, לדאוג לזה שאפילו במצבים של מתקפת סייבר, התשתיות והמערכות ימשיכו לתפקד, ואפילו יצליחו למנוע בצורה כללית מתקפות, ככה שהאקרים לא יצליחו לפרוץ ולא יצליחו לפגוע באותו הארגון, נכון? אז אני מאוד מקווה שהצלחתם להבין באופן כללי מה זה אומר אבטחת מידע, ובעיקר את החשיבות של אבטחת מידע על המציאות שלנו היום במאה ה-21. אוקיי? אז אם כל זה נשמע לכם מעניין ואתם רוצים לדעת יותר, אני כבר מזמין אתכם להירשם לערוץ של בינה, ואני כמובן כבר מחכה לכם בהרצאה הבאה.